רוי, תהיה אחי יקר, תדפוק אותה. מה יפצע באוויר? אני גם משנה. קדוש. איפה דובי? איפה דובי נעלם? ספיץ ובשלוק. מה זה הפעלה, אחי? תוריד אותה בשלוק. אני אוריד אותה בשלוק. כבוד לאורחים. אני רוצה לא כי הוא הפעלה. אתה תעשה מתיחות לפני. מה על השלוק של זה? באמא שלי זה לא, אם אני יום טוב אני יכול לקנות גם 4 כאלה. קבל. יש לו גרון מטוסטה. די, בזה לא לצלם. כפר עליך, רוי, אני חייב לראות את זה לחברים. לא, רוי, חלה. אף אחד לא חבר שלך דבר ראשון. אל תעשה. עולה לי הרבה כסף, אבל יש לי כאלה. בן אדם בא בטח. קבל, נו. שימה לכם זונה כולכם, טוב? טוב. צלם. אבל מה זה שלוק? פתח את הגרון, רוי. זוז, נש. אני מרגיש כמו איזה זונה שזה... יאללה. מילה אחי, אגב. אני מרגיש כמו זונה. לאורחים, לא מבקשים כל יום. קבל, קדוש. איזה אח!